זה צריך? כן. כן, ככה? כן, זה רץ פה. היא מובילה אתכם לקורסה. אורן, יאללה, תזרום. אתה משה יפה. בסדר? אני לא יודעת את מי כבר לצלם. לא הגבר? לא, מי זאת רוצה? רוצה לתת למישהו? אולי משה? מי זה משה בלך? טל. אחותי היקרה. כך. גם בשלי, גם בשלי. לא, אבל האח שלה, של בת. לא, איפה צילה? גם בשלי. לא, וידאו. רגע. תשתקי. עכשיו גם בשלי. אני אשלח לך בפייסבוק, למגעלה. רוטב. שלי? בפינה של השולחן. בנות! איפה שי? שי! תודה. כן, עובדת על זה. איפה צילה? איפה צילה? איפה צילה? דורון, איפה צילה? מגיע. אולי אני אעמוד על כיסא, דורון? תעמדי, יש פה כיסא. רגע. תראי לי רגע. מצוין. רק. כולם מצלמת 2 דקות. מה? הנה, אבא בא. לבן. אוקיי, הבנתי. על יד ה...
אימא הלכה להביא את זה. טוב, רגע, עד שאימא תגיע, שלום לכולם. אורן, תעמוד על להגיד... אורן, לא שומעים. שומעים, תהיה שקט. מי שיכול לשבת על הרצפה תשבו, ככה כמו שאתם. מי שרוצה על כיסא. רגע, אני גם יכולה לשבת, אם כך. דווקא יש שם כיסאות. רגע, שנייה, לפני אימא. אוקיי. אין רמקול, אז אני מבקשת טיפה שקט. טוב, לפני שנתחיל כל הבלגן מחדש, למה בלגן? יושבים כולם, הכל בסדר. רצינו להגיד, קודם כל, טוב, אני ממש מתרגש. רצינו להגיד שממש כיף לחגוג, כאילו מרגיש שיהיו פעמיים חגיגות, אז זה ממש כיף. תודה שבאתם, ואתן משתתפות איתנו בשמחה ובכיף. ותודה שארגנתם את כל זה. ותודה לליצ'י. ותודה לצילה. ולכל מי שעזר ועשה. זה ממש כיף. זהו, עכשיו אנחנו מפנים את הבמה. אבל אתם הולכים לבמה. שומעים אותי שם? כן. טוב, אני אעמוד באמצע. לא, אנחנו רגע. יש לכם מקום. מה? טוב, רגע, נועה. אני צריכה טישו כרגיל, אבל אני אשתדל, אני אשליש ואני אשתדל, טוב, שלום לכולם וברוכים הבאים. אני מאוד נרגשת לארח את כולם פעם. מה? אני טוב. אנחנו רואים. אני מאוד מתרגשת מכולם פה. בהתחלה חשבתי שעוד סיבה למסיבה, שיהיה כיף, אבל אחרי שקראתי והתעמקתי באינטרנט בנושא של החנה, וככל שעסקתי בהכנות, אז הבנתי את המשמעות של הטקס, שזה בעצם מסמל... שזה מסמל בעצם חיים חדשים של אורן וטלי כזוג, ושלנו כמשפחה חדשה. בדקתי ואספתי הרבה חומר על הטקס, על המשמעות שלו, ובעצם לקחתי מכל את העדה את מה שהתאים לי. מהמרוקאים לקחתי את התלבושות, מההודים לקחנו משהו, מהפרסים את האוכל, מכל מקום מה שהתאים לי ומה שנחמד, ועשיתי משהו משלנו, ישראלי בעצם. רק אשכנזים נשארו בצד. אמר אשכנזים. וגם החתן. לקחתי גם מה שמתאים לנו וגם מה שקיוויתי שישמח את טלי ואת אורן. הטקסי חנה התחילו עוד בימי קדם, וההתחלה שלהם זה בשבטים אפריקאים קדומים. בחלק מהעדות נהגו לקיים את הטקס לגברים לחוד ולנשים לחוד, ולכן אני בחרתי שהקהל יהיה היום ברובו נשים, וזה שהסתננו כמה גברים זה... רק בגלל שאי אפשר בלעדינו. כן. ובעצם התאספו כאן אמהות וסבתות, אחיות, הדודות והבנות שלהם, בנות דודות שלי, בנות דודות של אורן וטלי, וכמובן הרבה חברות טובות והרבה משפחה. אצל ההודים למשל, שומעים אותי שם? כן. אצל ההודים למשל נהוג ללוות את הכלה אל בית החתן, ובעצם הטקס מסמל את זה שהכלה עוזבת את הבית של ההורים שלה ועוברת לגור עם החמולה של החתן. התפקיד של החמות זה כל הזמן לבחון אותה ולהציק לה ולהתעמר בה, אז אני מבטיחה לא לעשות את זה. אבל אנחנו נעשה את זה. עכשיו, מה זה החנה עצמה? מזל שאתם מטורדורית. מה זה החנה עצמה שעוד מעט אנחנו נתחיל בטקס? עוד לא התחלנו בטקס, עד עכשיו זה היה חימום.
מפיקים את החן המעלים של צמח החנה, שבשיר השירים קרוי אשכול הכופר. יש פסוק שאומר, אשכול הכופר דודי לי בכרמי עין גדי. אני יכולה לספר לכם גם שיש שם בוויקיפדיה את הנוסחה של החומר ואיך הוא בנוי וכל זה, אבל זה למי שלומד כימיה בבאר שבע. אני רק יכולה לספר לכם שהחומר של הצבע הוא יציב מכל צבע אחר בשל ההרכב הכימי שלו, ולכן הוא צובע את הידיים ואת הציפורניים ואת השיער, והוא... ראו זרתם. די. והוא נשאר הרבה זמן, יותר מכל צבע אחר. סמל ליציבות. עכשיו, אומרים שהמילה חנה באה גם מחן. הכלה צריכה למצוא חן בעיני החתן. אני מקווה גם שהחתן מוצא חן בעיני הכלה. פירוש אחר זה ראשי תיבות של חלה, שזה מצוות הפרשת חלה, נידה זה טהרת המשפחה, וההי זה הדלקת נרות. יש כאלה שלחנה מוסיפים את היוד חינה, שזה ילדים, אבל אני לא לוחצת. הרגע שהוא נולד בערך. דורית לוחצת? בשביל זה יש את דורית. עכשיו, צובעים את כפות הידיים בעיגול, בצורת מטבע, כדי לברך בשפע, הצלחה, פוריות, וגם מגישים הרבה דברי מתיקה צבעוניים, כדי שהחיים יחד יהיו מאושרים, מתוקים ומגוונים. אז עד עכשיו אכלתם אוכל חריף וכל זה, ומטובל, אבל אחר כך יהיה רק מתוקים. אם לא שבעתם. זהו, אני אגיד רק למי שלא יודע פרסית, אני אגיד רק כמה מילות מפתח. אז ככה, דומה זה חתן. דמד. לא, כן, בזה שלנו. בסלנג המעורב. הדודות שלי מתקנות אותי לפרסית נכונה, אבל הפרסית שלנו זה כזה יידיש כזה שהיא לא... זה לא יידיש, זה פרסית של הצ'חצ'חים. אז דומה זה חתן, אירוס זה כלה, זה כמו ארוס. רוצה. עכשיו, כמו אירוסין. אמא זה דוי ואבא זה בועה, נכון? אז אני דוי דומה, ציפי דוי אירוס, דורון בואי דומה, משה בואי אירוס. בראבו. זה המילים הכי חשובות. ואתם, מברק זה כמו מברק, זה מזל טוב, מברוק. משהו כזה, יש מורה לערבית פה. אחת לפחות. אחת לפחות. זהו, אז זה הדברים החשובים. רציתי לאחל בשמי ובשם כל המשפחה לכם חיים מאושרים, זוגיות נפלאה. טלי מצטרפת, טלי וכל המשפחה שלה, משפחת שפיגל, מלאך ועוד מה? עוד מלאכים. מצטרפת למשפחה חמה ואוהבת, ואנחנו שמחים לקבל אתכם ואת כל המשפחה לחיקנו. בהזדמנות הזאת אני רוצה להודות לכל מי שעזר ותרם וסחב ובישל והביא, ובעיקר למוזלי ועליזה שעשו כאן שכבר מיום שישי בבוקר עשו פה התנחלות מגרון ולא עזבו את המטבח. גבעת האולפנה גם. ולפני שלא באה, אבל היא הביאה את התלבושות האלה ממרוקו, ועזרה לי גם עם העוגיות. אוהבת את כולכם. עכשיו, מה שקורה, אנחנו... באמצע הלילה אני תורר. אני רוצה להגיד משהו. לא, אני לא מדבר. הוא רק מצלם. זה חג של אמהות ונשים. למשהו פרחים. אני לא אכלתי נאום כתוב. אני רוצה לאחל לזוג המקסים הזה, שמאתמול בעוד 3 שבועות תהיה להם חתונה מקסימה, שהיא תהיה המפתח לחיים מאושרים, בריאים, הרבה אהבה, גם ילדים. בלי לחץ, חבר'ה, לא לחץ. כן, בלי לחץ, שתבנו בית שמח ומאושר במדינת ישראל, שנהיה גאים בכם.
ותחזרו בשלום מגרוזיה, ויהיה לנו הכל כיף ביחד עם משפחת אדר המקסימה, ותודה רבה לצילה ולכל מי שהתנחל פה במטבח שלה וחרם, וכל מי שהביא, ושיהיה לנו המשך ערב שמח כמו שהיה עד עכשיו. גם תמי רוצה להגיד משהו? יש כאן כל מי שמורה תרים יד. או מנהלת. כל מי שמנהלת תרים יד. זה כולן. כל הנשים. כל מי שמנהל את הבית ירים יד. לטלי ולאורן. תציגי את עצמך. זאת תמי דודה שלי, אחות של אבא. מי שטעה וחשב שהיא פרסייה. טלי, המסיבה הערב היא לכבודך. ברוכה הבאה למשפחתנו. ולא שומעים. ברוכה הבאה למשפחתנו. אורן הוא האחיין הראשון שלי, והוא זה שזיכה אותי בתואר דודה. מובן שאני משוחדת, אבל אורן הוא ילד זהב עם נשמה ענקית. מסכימים. ומגיעה לו ילדה זהב. נכון. מתוך היכרותי אותך, נראה לי שאת טלי, החתיכה, תרתי משמע, החסרה, לחתיך הזה, ילד הזהב. אני מאחלת לכם שנים של אושר, שמחה, אהבה, חברות וזוגיות מוצלחת. אמן. אמן. עכשיו אנחנו נוביל את אורן ושירה וריקדים לכיסא הכבוד, אחרי זה נוביל את טלי, ואחרי זה, רק אחרי זה, נעשה את החנה. אפשר לצאת לדון. רוני? צריכה לרקוד. בסדר, אני ממשיך. או ש... אחרי הצלחות האלה או אחרי טלי. איך שרוצים. רוני, בואי. בואי גם רוצים רוקדים. אנחנו נמליץ תוך כדי מה בא לנו. מה אני עושה? תיכנסו פנימה. דורון, מוזיקה. השיר הזה, יצא עכשיו דיסק בפרסית של ריטה, והשיר הזה הוא שיר של חתן. אני לא מבינה את כל המילים, אבל זה שיר שמפאר את החתן, כמה הוא יפה וכמה השפם שלו יפה וכמה הוא חתיך וכמה הוא מקסים, וממשילים אותו למלך. זה נקרא שעה דומה. שעה זה מלך, אתם יודעים, ודומה אתם כבר יודעים גם. והם צודקים בכל מילה. במקרה הזה. במקרה הזה הם צודקים. לא, אובייקטיבית לחלוטין. אחרי זה נוביל את הכלה בשיר שהוא שיר אהבה. יאללה. את לא אמורה לרקוד. אני מה? את לא אמורה לרקוד.
תעשה לי זווית אחרת. לא, תתחיל ממני. מה? רגע, לא, זווית צילום. מלמעלה, לעלות? מה? בסדר. אורנה, זה טיפה שסבא שלה יכולה. אבל אני צריכה לצלם. לא יכולה לשבת. עוד רגע עובר עוד מישהו. תעמדי על זה קשה. לכי לשולחן, אני צריכה לצלם אותם. תשעני עליי. הכל מתועד. כן, כן. למה? בגלל שהוא הגבר היחיד פה הוא צריך לשבת? תראה אותך. מה? חבר'ה, הכינו בקריאה. דורון, זה מול הנאון, אני לא רואה כלום. לבוא, אמרו. אני הולכת. הנה, זה זה. הנה לעבור. רגע, הסברים. רגע. הנה, מוזלי פה, שקט. לא רואים אותם. אורן יושב כמו שייח פרסי אמיתי. אורן שייח פרסי אמיתי. כל מה שיש לי, יש לי בשבילך. גדול. רגע, עוד לא, קודם סמל. איפה הבנות?